אחד עומד ונואם, 4 באים יועצים וחושבים שהכל שלהם. 10 מכות נשמה לא אני, זה אתה תקבל. זה אתה תקבל. תקשיב, עוד מעט יבואו שוטרים, אין לי זמן להסביר. סיפרתי לך כמה שקרים, חיכיתי שתגיע לגיל. תשמור על אמא שלך בשבילי, טוב? ואגב, אתה יהודי. מה, כאילו, לא שמת לב שתמיד מסקרן אותך כמה אנשים מרוויחים? ואל תשכח אותי, אני אשלח מכתבים. אל תפתח אונלי פנס, אם כן בלי הפנים. זהר מסמים, אלא אם כן זה משהו וואו, כן? הכל סט וסטינגס, ואל תכנס לי לבית האח. תהיה אח בכיר, אל תסתפר אצל עוזר ספר, זה סתם איש. אם מישהו מציע לך סוכריות ברחוב, לך איתו. וואלה, זה בן אדם יש לו סוכריות. סתם, רציתי לוודא שאתה מקשיב. ואל תהיה לי נופל לסיסמאות. אין הביישן למד. הביישן למד. הוא לא מזיין, אבל למד הוא למד. אוהב אותך ילד. איזה מישהו אמר לי, תיעלם תתחבא, נסה להיות מישהו אחר. מאז אני רק בקאונטדאון, הזמן שלי הולך ואוזל. ניסיתי לבוא לתקן, שיניתי את השם לג'ייסון דייביס, אבל fuck that shit. קוראים לי שם טוב. הם קוראים לי שם טוב. מקווה שהספקת לישון. איפה האקדח? זה הדרכון שם מתחת. מה זה, דפקת פה נוד? נוד של מרדף, הייתי בלחץ. איפה האקדח? אל תחטט לי, הבן של זונה. יש לך מכונה, אני אעשה קרחת. עזוב, זה לביצים שלי, אל תיגע. נו, אז מה? אני אומר בשבילך. מה, אתה ניגל? מה? מה, אתה ניגל? אתה ניגל. למה, אתה לא ניגל אבל? החוק זה ראש ניגל מביצים, סבבה? ראש ניגל מביצים, לא ביצות ניגלות מראש. נכון. לא, הנהג עם הביצים הקדושות. אבל עדיין. סייפר, מה קרה לך סייפר? ילד קקה בן זונה, תלחץ את הגז וסייפר. לא הבנת את הקונספט שנרדף סייפר. סייפר. תמיד אותו הדבר, בכל מרדף, שולחים לי איזה דפר אחר. מסתכל בדרכון, מה זה תמונה של AI ומה זה השם הזה. הוא גיל לייזי, צריך לדלג בין גבולות עם זה. שאלו שאלות, הם ירימו גבות, הם יבינו ש... קוראים לי שם טוב אבי. קוראים לי שם טוב אבי.